עכשיו, תכף רבי נחמן יבאר פה את, את העניין של החסדים של אמת, שהוא בעצם הקבצן כבד פה, אוסיף את כל החסדים של אמת ומביא אותם לאיש חסד האמת, שאיש חסד האמת בזכות זה מהווה את הזמן. אבל הוא תכף הסביר את זה בצורת איזה סיפור, כן? אבל הסיפור זה בעצם משל, וצריך בכל מקרה לבאר את הנמשל, אז אני אסביר כרגע את הנמשל. כפי שאמרנו, הכבד פה, המומחיות שלו הייתה בשבחים של המלך, שהוא בעצם מבין איך כל דיבור ודיבור זה שבח של המלך. הרעיון הוא שהכבד פה מקבץ את כל החסדים של אמת, מביא אותם לאיש חסד האמת, ובזכות זה יהיה זמן. זאת אומרת, הזמן קיים, העולם שלנו, הזמן, המקום, כל מה שקיים, קיים בזכות החסדים של האמת. מה זאת אומרת בזכות החסדים של האמת? כל רגע ורגע זה חסד של אמת. כל רגע ורגע. למה? כי כל רגע הוא התהוות חדשה. אנשים בטוחים שנגיד לדוגמה, אם יעשו מצוות, הם יגיעו לגן עדן, כן? אבל הם לא מבינים שאיזה נשם קיימים זה בכלל חסד של אמת. זאת אומרת, זה שבעוד רגע אתה תהיה קיים, זה בכלל בחסד. אז מה אתה חושב? שאתה תהיה קיים פה או שם זה בזכותך? הרי עצם הקיום שלך, עצם זה שבכלל יש, עצם זה שבכלל קיים משהו, זה בכלל חסד. עכשיו, העניין הוא, מה זאת אומרת, החסד של אמת הוא בעצם מהווה את הזמן, בזכותו מתהווה הזמן. הכוונה היא שבזכות האין סוף, בזכות זה יש את הזמן שלנו, ההתהוות של הזמן, הוא על ידי החסדים של האמת. חסד של אמת פירושו לפני הבריאה, כי לפני הבריאה לא שייך, לא שייך שמישהו ייקח קרדיט על משהו, כי זאת לפני הבריאה. אפילו אלוהים לא יכול לקחת קרדיט על שום דבר. למה? כי לא הוא ברא את הרצון של עצמו, יש אלוהים אחר לפניו. הכוונה היא שיש בחינה פנימית של האלוהים, כן? אלוהים לפני אלוהים, אלוהים מעל אלוהים, הכוונה בחינה פנימית יותר של אלוהים. יש כל מיני אלוהים, ויש את האלוהים שלפני כולם, שהוא הבחינה הפנימית ביותר, שהוא בעצם ברא את הרצון של אלוהים, שיש בזה כל מיני עמקויות. בכל מקרה, אפילו הרצון של אלוהים, כי כבר הסברתי שהרצון של אלוהים גם הוא עצמו נקרא התהוות הזמן. כי גם הרצון של אלוהים, גם המחשבה של אלוהים, גם היא נמצאת בתוך זמן ובתוך מקום, ולכן גם משהו היה צריך לברוא אותם בחוץ. איש כבד פה מקבץ את כל החסדים של אמת, הכוונה היא שכל דבר ודבר הוא מקשר אותו לשורשו. זה מה שזה אומר בשורה התחתונה. הכוונה היא שכל דבר ודבר הוא מקשר אותו לדבר שמחיה אותו. כי כל דבר ודבר צריך חיות. והעולם שלנו שהוא עולם של נפרדות, הוא עולם ללא חיות. שום דבר פה לא חי, הכל פה דברים מתים, הכל פה חסרונות, איך שרבי נחמן אומר, כל הדיבורים, כל הדברים. זה ללא שלמות, זה הכל דברים חסרים. אבל מה שמהווה את הזמן, בזכות מה הזמן קיים? בזכות החסדים של אמת. עכשיו, הקבצן כבד פה מקבץ את החסדים של אמת. בפשוט זה אומר, בלי להסביר את כל ההיררכיות ואת ההקשרים, בפשיטות זה אומר שהוא כל דבר מחבר אותו לשורשו. זאת אומרת, הוא מחבר את הזמן למה שיש מעל הזמן. הוא מחבר את הצמצום לאין סוף. הוא מחבר את ההשתדלות לחסד של אמת. הוא עושה השתדלות, סיבה ותוצאה, בתוך זמן, אבל הוא יודע שזה חסד של אמת. אני אסביר, כי זה דבר מאוד גדול. העניין פשוט. יש כל הזמן ויכוח או דיון, בן אדם צריך לעשות השתדלות או לפתוח באלוהים. כן? עכשיו, הדיון הזה, זה דיון של האתאיסטים. האתאיסטים שואלים, צריך לעשות השתדלות או לפתוח באלוהים. כאילו שאם תפתח באלוהים זה בזכותך, הרי גם אם תפתח באלוהים זה מאלוהים, וגם תעשה השתדלות זה מאלוהים. בכל מקרה, רבי נחמן אומר שאם היה לך אמונה אמיתית, אם היה לך שכל אמיתי, היה שופע עליך חסד אלוהים, ואז לא היית צריך לעשות שום השתדלות. רבי נחמן אומר, ואפילו ההכרחיות היו נעשים מעצמם. מה זאת אומרת? לא היית צריך לאכול, לא היית צריך לשתות, לא היית צריך לעשות כלום. זה נקרא, אם אתה אומר אני נגד השתדלות, אז אתה עושה שום דבר. יש הרבה אנשים שאומרים, אני נגד השתדלות, אני רוצה ללמוד תורה ושאלוהים יפרנס אותי, כן? אז קודם כל, זה גם נקרא השתדלות. למה אתה לומד תורה? בשביל להגיע לגן עדן, זה השתדלות.
אז תתן לאלוהים לתת לך גנדן, בלי שאתה מוביל ללמוד תורה. בכל מקרה, גם אלה שאומרים שהם לא עושים השתדלות לאכול, הם אוכלים, אבל למה אתה אוכל? תפתח באלוהים, אל תאכל, אבל אתה כל כך מאמין באלוהים שהוא עושה הכל ושהוא מפרנס אותך, כן? אז למה אתה אוכל? אל תאכל. שאלוהים יעשה אותך בריא, תפתח בו שהוא יעשה אותך בריא וחי בלי לאכול. למה אתה צריך לאכול? אם יש אש בבית, למה אתה בורח? תפתח באלוהים שיציל אותך בלי לברוח מהאש. הרי יש לך ביטחון, הרי אם אלוהים עושה את הכל, תפתח בו. זאת אומרת, מה שבעצם באתי להגיד, גם החוכמולוגים הגדולים שאומרים אנחנו יש לנו ביטחון באלוהים, הם גם כן לא באמת בטוחים באלוהים. כי כל פעולה ופעולה שבן אדם עושה כדי להשיג מטרה כלשהי בעולם, כולל כל פעולה שתכליתה השגת מטרה כלשהי בעולם הזה, בעולם הבא, לפני אחרי, לא משנה, וכולם אנו עושים לפחות פעולה אחת כדי להשיג לפחות מטרה אחת. כל בן אדם בעולם שיש לו מטרה, שהוא עושה פעולה אחת כדי להשיג את המטרה הזאת, הוא בעצם לא בוטח באלוהים. כי אם אתה בוטח באלוהים, אז למה אתה עושה פעולות? תן לאלוהים לנהל את הכל. ורבי נחמן אומר, שאם היה שופע עליך חסד אלוהים, לא היית צריך לעשות שום פעולה, שום השתדלות, שום דבר בשום עשה, לא היית צריך לעשות שום דבר. הכל היה בחסד חינם. עכשיו, מה זאת אומרת? אבל אפילו שאתה חושב, אתה חושב בשביל תכלית מסוימת. כל דבר שאתה עושה זה בשביל תכלית, זה מה, לא תעשה כלום? הרעיון הוא שמי שיש לו שכל אמיתי, מבין שהכל זה חסד. זאת אומרת, הוא חווה את המציאות בצורה של חסד. כי מבחינתו, כל דבר ודבר זה חסד. רבי נחמן אומר, תדע לך, אתה יכול לעבוד. תעבוד, אתה צריך לעבוד. לא באמת, לא באמת שצריך, כן? אמרנו שבנפרדות שלנו, בעולם הנפרדות, יש זמן ויש סיבה ותוצאה, ואם אתה לא תפעיל את הסיבה, לא תהיה תוצאה, וכוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, והרגע הזה הוא המשך של הרגע הקודם, ויש המשכיות, בשום דבר לא אקראי, בשום דבר לא מאלוהים, הכל זה מהרגע הקודם, הכל. כל דבר זה תוצאה של הרגע הקודם, וזה לא קשור בשום צורה לאלוהים. ורק כוחי ועוצם ידי, ורק השתדלות וכו' וכו'. אבל תדע לך שהכל זה חסד חינם. זאת אומרת, תחווה את הסיבה תוצאה כביטוי של חסד חינם. זה נקרא, תחווה את זה כחסד של אמת. זאת אומרת, שתבין, זה נקרא לקבצן הקבד הפה, שהוא מקבץ את החסדים של אמת. יש בזה הרבה בחינות. אחת מבחינות לדוגמה זה שכשמדברים אליו דיבורים, או כשהוא שומע דיבורים, או כשהוא מדבר דיבורים, הוא בעצם מדבר על האין סוף בלבושים שונים. הוא בעצם שומע את האין סוף בלבושים שונים, שגם זה נקרא מקבץ את החסדים של אמת. הוא מביא, הוא מוצא את כל החיבורים של ההתהוות של הדבר. כי כל דבר מתהווה בחסד חינם. ואם אתה מבין את ההתהוות של הדברים, כשמישהו אומר לך משהו, אתה מבין איך הדבר הזה התהווה. מה השכל שמעל השכל, שממנו התהווה השכל שעכשיו שמעתי אותו. זה נקרא שאתה מקבץ את החסדים של אמת, אבל המהות היא שהקבצן בעצם חיבר את הזמן למה שיש מעליו. זה נקרא מקבץ את החסדים של אמת. הכוונה שהוא בכל צמצום וצמצום הוא מוציא ממנו, מקבץ ממנו, מוציא ממנו את החסדים של אמת. הוא בעצם מחבר אותו לשורשו, לאין סוף, ומביא אותם אל זה האיש חסד האמת, ועל ידי זה בעצם מתהווה הזמן. זאת אומרת שהוא בעצם מקבץ את ההתהוויות של הזמן. הוא בעצם מחבר את הדברים לשורשם, שבזכות זה בכלל הדברים קיימים. כי העולם קיים. מה זאת אומרת העולם קיים? מצד האמת העולם קיים. הקיום היחיד של העולם זה בגלל שהוא מחויב המציאות. העולם מחויב המציאות. עכשיו, לא מה שאנשים חושבים מחויב המציאות, הכוונה היא מחויב, כל מה שקיים בעולם, כל אפשרי המציאות, הוא בעצם מחויב המציאות. הקיום של הזמן הוא על ידי החסד של אמת. הקיום של אפשרי המציאות הוא על ידי בעצם החסד של אמת, מה שיש לפני הבריאה. בין כך ובין כך ובין כך ובין כך, בשורה התחתונה, בפשוטו, הקבצן לוקח את כל הצמצומים ומביא ומקשר אותם, מחבר אותם למה שיש מאחוריהם. זה הפואנטה של מקבץ את החסדים של אמת. זה נקודה אחת. נקודה שנייה, ההתהוות של הזמן על ידי החסדים של אמת. זאת אומרת, שתדע לך שכל הזמן, כל הצמצומים,
הם בעצם מתהווים בחסד של אמת, למרות שאתה חושב שיש סיבה ותוצאה. למרות שאתה אומר כוחי ועוצמתי, נכון, סיבה ותוצאה, כוחי ועוצמתי, הכל, אבל זה הכל בחסד של אמת. עכשיו, רבי נחמן ממשיך פה, זה הרעיון, ולכן הקבצן כבד הפה הוא בעצם מעל כולם. למה הוא מעל כולם? כי הוא בעצם מחובר על השכל שבזכותו קיימות כל החוכמות. כי הוא בעצם מקבץ את החסדים של אמת, הוא בעצם יודע את החכם הזה לדוגמה, שאמר שהוא חכם כמו כל יום, אז הקבצן כבד הפה לוקח את כל רגע ורגע בכל חוכמה וחוכמה בנוסחות הכלליות, ובעצם מבין איך זה מחובר לשורשו, ולכן הוא חכם יותר, כי בזכות השכל של הקבצן, בזכות בכלל קיימים השכלים המצומצמים.